קבוצת וואטסאפ? כן, שלח לקבוצה. הנה אנחנו מתחילים, אנחנו בלייב. יאה, איזה התלהבות. אהלן. שלום טוליק, מעניינים. מצוין, ייקח את הזמן שאנשים מגיעים, כי זה כזה, אתה יודע, קופץ, ועכשיו נשלח גם לקבוצת וואטסאפ. אנחנו היום בלייב מאוד מעניין, על תוכנה שאני יכול להגיד שאני אשתמש בה כמעט לכל דבר בעסק שלי. לגמרי. והידע שלי, כמו שאמרתי, באחד הפרסומים, זה בערך 1% של דודו, שהוא משתמש בה, גם אני בטוח שהידע שלך שם, אז בוא נגיד 90%, כי יש שם ככה באופציות. ממש, זה גם פלטפורמה שבאבולוציה כל הזמן, נדבר על זה בהמשך. לגמרי, אני גם שמתי לב להתפתחויות שם. תשמע, אני יכול להגיד שאני משתמש, כמה שנים אתה משתמש באיירטייבל? 2.5, אני אגיד לך משהו, הסיפור שלנו, הרומן שלנו עם איירטייבל, אני לא יודע אם אנשים כבר נמצאים פה או שניכנס או... נמצאים, יש עוד שיש סופים, עוד לא שלחתי אפילו קבוצת וואטסאפ. מגניב. אז בעצם הרומן שלנו עם איירטייבל התחיל בערך לפני 2.5, קצת פחות. אתה ממש בין המאמצים הראשונים, אז כאילו, כי אני זוכר שגם אני התחלתי לפני 2 ואף אחד לא הכיר את זה. גם אצלנו, גם שאנחנו התחלנו עם זה, לא הרבה אנשים הכירו. למי שלא מכיר, אני אתן טיפה איזה רקע על עצמי, אז אני בעצם דודו ציזנר, ואני מנכ"ל בבעלות של... חכה, עוד לא הגיעו כולם, עכשיו קבוצה. חכה, אנחנו בפנות. חברים, מי שפה כבר הגיע, מוזמן לרשום מה הוא עושה, למי כן משתמש באיירטייבל, למי לא משתמש באיירטייבל, יש כבר 12 איש, ואפילו פרסמתי. חכה, הנה, עכשיו אני פרסם ב... אני אגב לא רואה כלום, אבל אני אפתח את הקבוצה פה שיהיה לי בכל מקרה עם האנשים. אתה אחרי על הקומנטים ועל המודרציה והכל, נכון? כן. שלחתי לכולם לינק עכשיו בקבוצה, אתה אמור גם לקבל. חברים, מי שפה איתנו עכשיו בשידור, קודם כל, קחו כשעה מזמנכם שווה להיות פה. בהחלט שווה, אין הרבה מידע על איירטייבל, בדרך כלל דודו אחד היחידים שמדבר על זה בפומבי, לא הרבה מכירים את זה, חשבתי לעשות לייב, אני אעשה לייב, ויראה למה אני עושה איירטייבל, אז אמרתי, מה כאילו, מי שיראה את זה יגיד, טוב, אין פה כלום. עכשיו יגיד, כל מי שמגיע אלינו, אנחנו עכשיו עולים במספר אנשים כשאחתי בקבוצה, איירטייבל זה החיים ודודו אלוף. יש לי הרגשה שזה בחור בשם אלמו כתב את זה, כי הוא כל הזמן כותב את זה יותר. לא, הנה, זה ביכל. ביכל יחיה לי גם כן נתפסה חזק לאיירטייבל ולאוטומציה ולעולם הזה. אז שלום לביכל. מה זה איירטייבל? אז גיל ישראל שאל מה זה. עדיין לא גיליתי, אתה רואה את התגובות בצד? אני לא רואה תגובות בצד, יש לי את הפייסבוק פתוח בצד, אני מדי פעם מתקיץ בו. אתה רואה את הפייסבוק, סבא. בתוכנה הזאת, בגלל שזה התממשקות עם פייסבוק, רוב היוזרים שלא רוצים שיגלו אותם, כאילו שהפרופיל שלהם לא כאילו לא חשוף, הם נקראים פייסבוק יוזר, אז אין לי מושג מי זה כתב את זה. גיל ישראל נגיד, כנראה הגדיר את עצמו בתור בן אדם שרוצה שירו מזה, אז רואים, בוקר טוב חתיכים, אהלן, בוקר אור. חברים, אנחנו כבר ב-33 שיש איזה מטורף לשעה כזאתי הבוקר, כאילו יש אנשים שעובדים גם בעבודות, לדברים כאלו. עסוקים, אז זה מטורף, אנחנו שתי דקות מתחילים, אני רוצה לפני שנתחיל וגם ככה זה עוזר להפיץ את השידור הזה, קודם כל זמונים לשתף עם מי שאתם רוצים את השידור, פשוט עושים שייר בפייסבוק, ודבר שני, תכתבו לי מי פה משתמש באיירטייבל, ומי לא משתמש, ולמה בשידור הזה, זה מאוד יעזור לנו אחרי זה בעצם קצת לכוון את הדברים ולענות על שאלות, אנחנו קוראים 40 מי שעוד מעט בשידור, תשמע, זה כמעט כמו הביטקוין, כאילו, שעכשיו עלה. תשקיעו באיירטייבל. אתה מכיר את הביטקוין? רגע, אני אסתכל רגע, איירטייבל ואליואיישן. איירטייבל זה חברה ואליואיישן. הם לא חברה שנסחרת בבורסה. הם לא נסחרים בבורסה, אבל הם חברה עם ערך, כלומר, זה סטארט-אפ אמריקאי, בספטמבר הם גייסו 185 מיליון דולר לפי ואליואציה של 2.5 מיליארד דולר. וואו! וזה שרוב היוזרים שלהם הם בחינם, בטוח, והתשלום תכלס המקסימלי ל-99% מהיוזרים זה 20 דולר סך הכל. נכון, 24 דולר, תולים שנתי או לא פר יוזר פר משתמש, אבל אחד הדברים, אני מאמין שנגיע לדבר על זה, זה בעצם מאיפה מגיעה הוואליואציה הגבוהה כזאת, ולמה בעצם? כי בסוף היום אתה אומר, טוב, כאילו,
האנשים הרבה פעמים קוראים ל-Airtable Google Sheets על סטרואידים, ואנחנו נדבר על מה זה Google, מה זה Airtable במהות שלו, כי זה הרבה יותר מזה, אבל הם יצאו בהצהרה מאוד מאוד חשובה לפני כמה זמן, על לאן החברה הולכת, וזה חלק מהוואליואציה מאוד גבוהה, וממהפכה גם מאוד גדולה, שמתרחשת ברגעים אלו. תשמע, אפשר גם להגיד על אינטגרומט, שזו חברה צ'כית, שלא מזמן נרכשה בהמון המון כסף, בכמה? 100 מיליון. וואו. וזו חברה שיש לסך הכל 11 אלף יוזרים משלמים, שזה לא המון. נכון. זה מטורף כאילו, נכון. התחום הזה של האוטומציה, לאן הוא הולך, ובעצם הערכות שהן עתידיות, לאן העולם הולך. כאילו, נכון. לפי זה גם נקבע שווי הרי. נכון. טוב, אנחנו נראה לי, אנחנו עוד עם 50 איש בשידור, אז קודם כל זה המון ללייב בפייסבוק. כל מי שלא יספיק לראות את הלייב, שואלים אותי אם יש הקלטה, חברים, זה פייסבוק, השידור נשאר בתוך פייסבוק. התשובה בגוף השאלה. בדיוק, אז פשוט תיכנסו לפייסבוק. בוקר טוב לערן, בוקר טוב, Airtable מנהל את כל העסק, לא Airtable מנהל את העסק, אתה זה שהשתמש ב-Airtable. אני אשתמש ברמה בסיסית, דודו תעשה לי אוטומציה, לא משתמש, תראה משתמש, אני משתמש מתחיל גם בטרלו, השאיר לו זה כדי לשלוט כמו שצריך. שמע, אני רוצה שהלייב הזה ידבר יותר לחבר מתחילים, מאשר לחבר מתקדמים, את האמת, כי אני חושב שזה רוב האנשים. שלא תסבך אותם, אבל אנחנו גם נראה דברים יותר מתקדמים שאתה סיפרת שאתה עושה ללקוחות, אז יאללה, נתחיל רשמי. אהלן דודו, בוא תציג את עצמך למי שלא מכיר. בוקר טוב. אז שמי דודו ציזנר, אני המנכ״ל והבעלים של חברת לנדודין פתרונות, ואנחנו בעצם עוסקים בכל התחום של אוטומציה עסקית, אנחנו יודעים לקחת תהליכים בחברות ולהסתכל עליהם, לפרק אותם ולבנות אותם מחדש טובים יותר, בתהליכי השיווק, המחירות והשירות, כשהבסיס של מה שאנחנו עושים הוא תמיד תמיד איך אנחנו בונים את התהליך שהוא הכי נכון עסקית, מנתקים את מה שאנחנו רוצים שיקרה ברמה עסקית מהטכנולוגיה, ואז מלבישים חזרת הטכנולוגיה ואומרים איך אנחנו גורמים לזה לקרות, בעזרת גם הכלים המובילים, ופה אנחנו ככה בעצם הגענו ל-Airtable לפני בערך שנתיים וחצי, וגם בכלל כל המיינדסט והתפיסה של אוטומציה בעסק, של איך אני לוקח והופך, תהליכי העבודה, תהליכי שירות, כל מה שקורה אצלי בעסק, למשהו שהוא כמה שיותר סיסטמטי ואוטומטי. אז זה מה שאנחנו עושים, אני בתחום מ-2014 פיתחתי בזמנות אפליקציה הישראלית הראשונה לפלטפורמת זאפייר, נמכרה לחברת רב מסר ב-2017, לא זאפייר, אלא אפליקציה, ומאז, וזה מה שאנחנו עושים, אני והצוות שלי, זה מבוקר עד לילה ולפעמים אל תוך הלילה, אנחנו עושים אוטומציות. Airtable היה מוצר שלא הכרתי אותו, כלומר שמעתי עליו בשוליים עד לפני משהו כמו שנתיים וחצי, כשלפני שנתיים וחצי בעצם עלה לנו צורך של לקוחה שהגיעה אלינו, עסק שהיה בצמיחה בתחום של הפורטל של רפואה משלימה, ומעבר לעבודה על מערך המחירות שזה מה שעשינו להם עם הכלי המרכזי שאנחנו מטמיעים שנקרא פייפ דרייב, אולי גם עליו נעשה איזה לייב, גם אותו אני מכיר אחוז אחד, משתמע אחד, אחוז עושים שם דברים פסיכיים, ובעצם היה לצורך מעבר לניהול המעולה של המחירות בפייפר, בכלי שהתמנו לה, גם ניהול של דאטה, וניהול שהוא חלק מתהליך המחירה. הרבה פעמים, כשאנחנו עסקים, לא משנה אם עסקים קטנים או חברות, יש הרבה פרמטרים, הרבה נתונים שנקחים אל תוך תהליכי השיווק, תהליכי המחירות, נדבר על זה גם בהקשר של שיווק בהמשך, ושם זה היה בתוך תהליך המחירה, צריך לנהל הרבה כמויות של דאטה, ולהצליב ולשלוף דאטה בזמן אמת אל תוך תהליך המחירה. והבנו שהפתרון שאנחנו מטמיעים של פיידרייב הוא מספיק טוב בפני עצמו, בגלל שאנחנו מגיעים מהעולם הזה של אינטגרציה וחיבור בין כלים ומערכות, התחלתי לחפש עוד פתרונות, וידעתי שאני רוצה פתרון של דאטה בייס באופי שלו, אוקיי? שיאפשר לי התממשקות קלה ונוחה, ויהיה נוח לעבודה, וגם נוח אחר כך לשלב אותו בכל התהליכי האוטומציה. ובדקתי כמה כלים, וככה Airtable, שם שקפץ ועלה למעלה, ועשיתי איזה פיילוט איתו. איך הוא קפץ? מעניין אותי, איך אתה גילית עליו, כאילו? כי יש המון המון כלים. 10-based cloud database פשוט Google, מחיפוש, אתה יודע. פשוט מחיפוש בגוגל. חיפוש בגוגל, אבל אחרי החיפוש בגוגל, אתה יודע, אתה הולך לגוגל, אתה מוצא תשובות, ואז אתה מתחיל לנפות את מה שאתה אומר, טוב, זה בטח לא, זה בטח לא, ואז בסוף אתה מגיע לקנדידטים, מה שאני עושה במקרה כזה, זה מייצר איזה סוג של פיילוט. אני אומר, אני עכשיו בתוך תהליך עבודה עם לקוח, אני רוצה להתחייב לו על משהו שיחזיק לו לאורך שנים, אני לא יכול עכשיו להיכנס לתהליך בדיקה של חודשים, אבל אני יודע שאם א', ב', ג' יעברו את הבדיקות שלי,
אני מעריך בהסתברות הכי גבוהה, שוב, פה אני שם את המקצוענות שלי כאילו בעצם על, על, על הכף, שהדבר הזה יתאים, וזה בדיוק מה שהיה עם AirTable, עשינו פיילוט קטן, ראיתי שהצורך הקריטי והחיוני מקבל מענה פלוס כמה דברים אחרים, והלכנו לזה, זה היה בערך ביולי לפני שנתיים, שהתחלנו את העבודה. יפה. קאט, נחתוך שנתיים קדימה, אין לקוח אצלנו שלא יצא עם 3 קילו AirTable, כאילו מכל תהליך התמה ותהליך העבודה, וזה כלי שהוא מדהים, הוא מכניס סדר ברמה פסיכופתית. לגמרי. הוויזואלית של לקוח נוחה, שברמה שנגיד אנחנו, סתם דוגמה, שאנחנו מתעסקים במחירה וקנייה של נכסים דיגיטליים, בלי שום אוטומציה, בלי כלום, פשוט כמו שאני מסדר בטופס אקסל, הרבה יותר נוח לי בעצם את הוויו הזה של טאבל. מה שיפה באיירטייבל, שאתה יכול לייצר לינק שהוא view only מתוך ה-CRM שלך, כאילו שזה איירטייבל, ולתת לאנשים אחרים לראות רק את הפרטים שאתה רוצה, נגיד, בלי הטלפון, בלי הדברים, שזה מבחינתי השימוש של עוד דברים שאני עושה, כאילו זה המקסימום. עכשיו, אנחנו עובדים על עוד פרויקט, ואתה חלק מכירים פה את עינת, ליבי, היא בנתה לנו בתוך הרטבל CRM שלם שמקבל דאטה, מוציא דאטה ודברים מטורפים, שאז רק נחשפתי פעם משנה לדברים מטורפים, שבאמת כל דבר שאתם רוצים אפשר לעשות, שזה בעצם מה שאתה אומר גם, כמעט כל דבר לגמרי. שרוצים אפשר לעשות. יותר מזה אפילו, טוב, דיברנו טיפה קודם על הוולויאציה ולמה היא כל כך גבוהה, אנחנו נדבר על העולמות של פלטפורמות ועל העולמות של ה-No Code, אחד הטרנדים הכי מרכזים שקורים היום בעצם בעולם העסקי, בחיבור הזה בין העולם העסקי לעולם של הכלים והטכנולוגיה. אבל אם אני ככה, אמרתי קודם שיש אנשים שקוראים ל-AirTable, ל-Google Sheets, הסטרואידים, אני חושב שזה עושה עוול ל-AirTable להגיד שהם ככה. התיאור שאנחנו הכי אוהבים לתת, וגם לפני, בדצמבר שנה שעברה, בכנס Next Case של פאבל, של אנגורה מדיה, הצגנו case study של צמיחה מאוד מאוד גדולה של עסק, שכל הניהול שם בעצם התמנו את AirTable, והתיאור הכי טוב שיכולנו למצוא זה, דמיינו לכם שקובץ גוגל שיטס יפהפה, פוגש דאטאבייס חכם ועוצמתי, מתחתנים ונולד להם הילד הכי יפה וחכם בגן, זה AirTable. כי אנחנו עוד שנעשה שיתוף מסך ונתחיל טיפה לראות את הדברים, אבל זה העוצמה של דאטאבייס, ויחסו נתונים ושליפה וקישוריות בנתונים, עם הכוח והפשטות של, של גוגל שיטס, שאין מישהו פה שלא בנה טבלה או פורום בגוגל פורום ויודע להתנהל עם הכלי הזה. ואני חושב שפה אחד מסודות ההצלחה של AirTable, ובכלל של עולמות ה-No Code, מי שמצליח לפצח את איך אני הופך משהו שהוא על פניו מאוד מאוד טכני, שמנוע מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד חזק מתחת, אם יורדים כמה שכבות, אבל כשאתה מצליח להנגיש את זה לאנשים שהם לא טכנולוגיים והם לא טכניים, פה עשית קסם, זה מה שעשו זאפיה, זה מה שעשו אינטגרומט, זה מה שעשו AirTable, זה מה שעשו כל הפלטפורמות שמצליחות. לגמרי. טוב, אז לפני שאנחנו ממשיכים, קודם כל יש לנו 60 איש בשידור, שזה מדהים. הייתי בהרצאה הזאת, זה לא אתה דיברת, דיברה מישהי מהצוות שלך, נכון בנקסט קייס, אם אני לא טועה? נכון, ענת העביר את הנקסט קייס. אז הייתי באולם באותו רגע. זה פעם שעוד היה שעה עשו תנסים, אנשים היו מתחבקים ולוחצים ידיים. עולם אחר. אשכרה. אתה זוכר, אני ואתה נפגשנו בכנס האחרון לפני שנכנסו לסגרים. נכון, בכנס צ'טבוטים של עינת וגיא, עינת גיא ורועי. נכון, ואז אמרנו שנעשה לייב, בסוף לא עשינו אותו, ואז הגיעה הקורונה, ואז בסוף סגרנו פה מעגל. אז אתה רוצה לתת מסך? כן, אני אשתף מסך ואני אראה לכם ממש דברים ברמה של... מוזמנים לכתוב שאלות, אני תוך כדי עם דברים רלוונטיים, אני פשוט אגיד לדודו שנייה שאלות, ואז... מעולה. אז בוא נראה מה מישהו כתב, מעניין, האם זה מתאים למי שעוסק בנדלן? זה מתאים לכולם, כאילו, פשוט צריך להתאים את זה. האמת יש לנו לקוחות שהם עולמות הנדלן, ושרשמתי לי איזה דוגמה הייתי רוצה לבנות איתכם פה ככה בשתי דקות, באמת עלה לי עולם הנדלן. וואלה, הנה באת בזמן, אני חושב שאתה עדיין, כן. עדיין פה ולא הלכת, כאילו אני... פולוני אלמוני. אז עשיתי share screen, אני אעלה אותו למעלה. What? נראה לי שרק איך התוכנה הזאת סטרים ירד? אהבת את התוכנה? כן, כן, אני גם הכרתי את, אני עבדתי עם בי-לייב לפני זה. אוי, בי-לייב הידרדרו ברמות, הם היו טובים. כן. אתם רואים את ה... אתה מעדיף אותנו או נעשה מסך גדול פשוט שאנשים יראו הכי טוב? מה אני מעדיף? אתה רוצה שיראו אותנו גם או שמסך גדול רק?
שים את ה-Airtable מסך גדול ואותנו בקטן. כן, בבקשה. אנחנו פחות חשובים. אבל רואים את המסך שלי עכשיו, נכון? כן, כן. חבר'ה, אתם רואים את המסך? דרך אגב, מי שיכול להיות על מחשב במקום על נייד, עדיף, כי פשוט תראו יותר בגדול, ודודו לך לא דוגמאות, אז תעבור לו אם אתם רוצים. לגמרי. נושן, האם זה כלי מקביל? אני לא חושב שזה, אני מכיר את נושן, פחות אוהב את זה, אני לא חושב שזה קשור אחד לשני אפילו. נכון, זה לא, אני את נושן לא מכיר כל כך טוב, אבל זה לא בדיוק זה. נושן זה שילוב של כל הכלים שאתה מכיר ברשת. אברנוט, גוגל שייצר טאבל, טרלו, אבל הכל ברמה טובה, לא מעבר. אי אפשר לבנות כלי כזה שהכל מדהים. בכלל אחת הגישות, אחד השינויים המאוד גדולים בעולם העסקי טכנולוגי והסיבה שהאוטומציה היא כל כך, והנו קוד הוא כל כך חזק היום, כי תם עידן המון המון כלים, אני מסביר את זה גם הרבה פעמים למה, לא נראה שיהיה לנו זמן להיכנס לזה, לכלי אחד שעושה המון המון דברים, ואפשר לקחת הרבה הרבה כלים קטנים, בעלויות לא גבוהות, דיברנו על זה שאיירטייבל עולה גג $24 לחודש למשתמש, או $20 בשנתי, ולעשות את החיבור ביניהם ואת התהליך העסקי ביניהם, כדי שזה יהיה כלי בסוף מערכת פצצה, כלומר לא צריך להתפשר על כלום. אז אם אתם רואים עכשיו את המסך שלי, נראה לי שאתם רואים... הורדתי אותנו, כי ביקשו שיהיה מסך מלא, שיראו יותר טוב, אז רק המסך רואים. לא אוהבים אותנו, טוליק. אז מה שאתם רואים פה בעצם כשאתם נכנסים ל-Airtable ואתם פותחים חשבון, אתם בעצם מקבלים סוג של canvas ריק. המבנה בעצם של Airtable הוא שיש לנו מה שנקרא בייסים, תחשבו על זה שוב, אני אקביל את זה רגע לעולם של גוגל שיט, כל אחד כזה יכול להיות גיליון גוגל שיט נפרד, ופה automation זה workspace, ויש לי עוד pipe for you שנקרא שהוא workspace אחר, כל אחד הוא workspace, זה כמו תיקייה בגוגל דרייב, אלה הגיליונות שנמצאים, ובתוך כל אחד מהם יש את העמודים עצמו, כמו העמודים של הגוגל של עצמם, זה נקרא, כל אחד כזה בעצם נקרא בייס. אז בייס זה מקום אחד שמארגן לי נתונים מסוימים, ותחתיו יכולות לי הרבה הרבה טבלאות. כל טבלה מורכבת משורות. כשאנחנו בעצם רוצים ליצור בייס חדש, זה מאוד פשוט, אנחנו עושים add base, אפשר להתחיל עם טמפלייט, יש ל-Airtable, מה שיקרא את ה-Airtable Universe, שזה המון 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 טמפלייטים של טבלאות, ל-Hey, אם אתם רוצים לעשות לכם טבלת content calendar, לדוגמה, לתזמן תכנים ודברים כאלה, אז הנה הטמפלייט, המון המון טמפלייטים, לא, זהו, באתי להגיד אם להיות כן באמיתי, אני לא משתמש בזה? אני לא. אנחנו תמיד עושים start from scratch, מתחילים מאפס, גם כי הטבלאות שלהם הם באנגלית, אין לנו בעיה עם אנגלית, אבל הרבה פעמים אנחנו בונים את הטבלאות עצמן בעברית, וגם כי ישראלים הם חכמולוגים, ואני ישראלי, ותמיד יודעים שאנחנו יודעים להמציא את הדבר הכי טוב. אז כשאני אעשה add a base, אני אקרא לו, אני אעשה start from scratch, אני אקרא לזה, אמרנו שנעשה את זה דוגמה נדלנית, נכון? בוא נשאל. חבר'ה, מה הייתם רוצים? על איזה תחום את הדוגמה? בוא נראה, מי שהכי הרבה... תשמע, אנחנו 70 איש בשידור, זה מטורף. בשעה כזאת יהיה הבוקר, אתה עושה לייב עם איתם, אתה יודע, מגיעים לייב עם 10-20 איש בלייב. זה מטורף. תרשמו לזה איזה תחום הייתם רוצים, בוא נראה כמה יש פה הכי רלוונטיים, כי אני לא בטוח שנדלן זה הכי רלוונטי. אתה יכול כל תחום, נכון בעיקרון? אין בעיה, רק שיבואו וכאילו... בואו תרשמו שיהיה בתגובות. איזה תחומים? שוב, אנחנו גם לא נדלניסטים. הנה, כתבו נדלן, ארצות הברית, נדלן זה מעולה, יאללה נדלן. טוב, יאללה, נו. נדלן. הניישן, אוקיי? יכול לבחור צבעים, יכול לבחור אייקונים, זה סבבה לגמרי, אני מהנדס את הדברים האלה עוברים לליד ה... אילוף הראיות לאופקנים. מה בא? אילוף הראיות לאופקנים. זה באמת אחד הלקוחות שלנו ביקש כזה. ברגע שאני יצרתי בייס בעצם, אני ביקשתי שהוא יגיע ריק, במהות שלו, Airtable, כמו שאמרנו, יש לנו את הטבלאות עצמן, שהן כמו עמודות בגוגל שיט, ויש לנו את בעצם סוגי של הדפים בגוגל שיט וסוגי העמודות עצמן. אוקיי? יש פה, תמיד העמודה הראשונה היא עמודת פיבוט, בעצם העמודה שכאילו היא עמודת מפתח, אבל זה לא כזה חשוב. מה שחשוב זה שכל טבלה בעצם שאני יוצר פה, אני יכול לייצר לסוגים שונים, אני יכול לקבוע אותם מסוגים שונים, וזה שינוי מאוד חשוב, נגיד,
בהשוואה למי שעובד עם גוגל שיט, אוקיי? אז אני יכול, יש לנו בעצם סוגי עמודות שמסוג טקסט או מסוג תאריך, כשיש לי עמודה מסוג תאריך, אני יכול לעשות שיהיה דרופ דאון כזה של בחירת תאריך שצריכים להכניס לשם ערך, ואני יכול לעשות זה בכל מיני תהליכי אוטומציה שהם קשורים לתהליך, אנחנו נדבר על אוטומציות בהמשך. עמודה מסוג מספר טלפון שמפריד לך את זה בעצם לקידומת ולמספר עצמו, עמודה מסוג אימייל, שוב, לעשות עמודות של אימייל ו-URL, זה אומר שא' הוא יודע להפוך אותם ללינקים קליקבילים, ב' הוא יודע להגיד, חבר'ה, זה לא אימייל תקין או זה לא URL תקין, ואתה חייב להכניס פה ערכים תקינים. מספר שאני יכול לעשות עליו מניפולציות מספריות, גדול מקטן מכל הדברים האלה, currency שזה בסוף סכום כסף כלשהו במטבע, אחוזים, משך זמן, נוסחה, שזה אחד הדברים הבאמת, אני לא יודע אם מספיק לגעת בזה היום, אבל אני יכול לעשות עמודה שהיא מסוג נוסחה, עמודה שהיא מסוג כמו אוטונאמבר, מספר אוטומטי, שבעצם עמודה הראשונה תהיה ראשון, 1, 2, 3, 4, 5, כאילו לפי השורות, ברקוד, שגם כן יש לנו לקוחות, עשיתי שידור לפני איזה משהו כמו שבועיים, שבוע שבועיים, עם לקוח שלנו שגם סורק את הברקודים אצלם במחסן, וזה נכנס ישירות לארטייבל, כאילו משהו מאוד יפה, ויש עוד מה שקשור לקישוריות בין עמודות, שתכף אנחנו נסתכל על זה. אבל בוא נגיד שאם אני זורם עם הדוגמה של הנדלן, אני רוצה לקרוא לטבלה הזאת הנכסים שלי. זה בעצם הטאבים, כמו בגוגל שיט. נכון. למעלה במקום למטה. נכון. אגב, אם יש לכם היום גוגל שיט, אתם יכולים לעשות copy-paste פשוט של הדאטה לפה. אני יכול לקחת דאטה מגוגל שיט ולהעביר אותו ברמה של copy-paste לפה, לא צריך להתחיל להכניס כל שורה בצורה פרטנית. מאוד נוח. אוקיי? כן. אז נגיד, אם יש לי טבלה של הנכסים שלי, ושוב, אנשים מעולם הנדלן אל תהרגו אותי, אבל לדוגמה אני רוצה להגיד, כתובת הנכס, מספר חדרים. מישהו שאל אם יש הבדל בין זה לבין תיקייה בגוגל שיטס, בדיוק הרגע אנחנו מדברים על זה ותמיד תהיה השוואה לגוגל שיטס. נכון. אז אני אגיד מספר חדרים, למרות שתכלס יכול להיות 4.5 חדרים, זה נשאיר את זה, סימן לי, זה יכול להיות גם רק אינטג'ר מספר מלא. כתוב את הנכס, מספר חדרים, מצב הנכס, נגיד, אז פה יכולות לי אפשרויות, נגיד... אני חולה על זה, על הקטע הזה, זה עושה לי ככה בסדר. חדש, כמו חדש, סבבה, בושה לגור פה. אוקיי? אני יכול לשים כל מיני סטטוסים של מצב הנכס עצמו. מה עוד אני יכול לשים? סטטוס. אוקיי, פה זה סטטוס. אז אני יכול לשים לדוגמה, הנכס הזה. אתה יכול לבחור, נגיד, האם הסטטוס תקין, ואז גם לסמן, נגיד, וי או לא וי. תעשה אולי עוד אופציה. נכון, אפשר לעשות גם, נעשה את צ'קבוקס, אבל פה לדוגמה אני רוצה לדעת אם הנכס הזה הוא לדוגמה מועמד למכירה. אם הוא מועמד להשכרה, ולדוגמה נמכר או הושכר. אוקיי, מי ששאל על CRM, ראיתי שמישהו כתב את גובת ה-CRM, אז אלה הרבה פעמים דברים שעושים בתוך תהליך CRM. אוקיי, אני לא נכנס פה למורכבויות של תהליכים CRM כאלה ואחרים, אבל אלה דברים שאני רוצה לדעת. כתוב את הנכס, מספר חדרים, מצב הנכס, סטטוס, ותכף נראה גם משהו מאוד מעניין שיכול לקרות. יש לי דוגמה נכס ב... הרצל 41 כפר סבא, מספר חדרים 5, מצב הנכס כמו חדש וסטטוס מועמד למכירה, יש לי מועמד הנכס ב פינסקי 5 רמת גן, שוב 4.5 חדרים, הבושה לגור פה, והוא גם מועמד למכירה, או מועמד להשכרה. אוקיי? נוסיף רק עוד אחד שיהיה פה איזה דוגמה. נאו, לבין, 9, שתוד. חברים, סבבה, גם מועמד למכירה. אוקיי? ועוד משהו שרציתי להוסיף, אני יכול להוסיף פה גם תמונה של הנכס. בדיוק. אני יכול להוסיף פה attachment. תמונת הנכס, אני יכול לשים כמה תמונות. שזה אי אפשר בגוגל שיטס. נכון. עכשיו, אין לי פה תמונות של נכסים, אבל אתם יכולים לראות שמפה, אני אעלה סתם איזה תמונה כלשהי, אם יש לי. תראו מה, אני אלך פה.
מלא כדי שתראו את הויזואליות של הדברים, כמה יפה זה, כמה out of the box זה יכול להיות יפה. אז סתם לקחתי פה כל מיני תמונות שקניתי בכל מיני מאגרי סטוק, שמשמשות אותי בשיווק. יכול להיות פה תמונה אחת. תמונה שנייה. ותמונה לנכס הזה. אפשר גם לסחרן את זה עם גוגל דרייב, אם יש לכם, או עם דרופבוקס. נכון, ולהעלות משם. בעצם, מה שיש לי עכשיו, א', אתם רואים כבר שיש לי את כל הנכסים שלי מסודרים במקום אחד, לפעמים בעבודה שלנו עם לקוחות שעובדים עם מחברת או עם איזה גיליון, עצם העבודה שיש את הכל במקום אחד, זה כבר מעולה. אבל עוד דבר שאני יכול לעשות, אתה דיברת קודם לדעתי על ה-views, view שאני יכול לבוא לחלוק, בעצם אני יכול לבחור גם איך אני מציג את הנתונים פה בטבלה, אוקיי? אז אני יכול לבוא ולהגיד, תייצר, תציג אותם כגלריה, אוקיי? תוסיף לי view חדש שנקרא גלריה, נקרא לזה גלריית נכסים שלנו, אוקיי? הדבר הזה אני יכול לבחור שלדוגמה את עמודת מצב הנכס, אני לא מראה, היא פנימית לי. כבר עזרת לי כרגע, אני מתעסק בנכסים דיגיטליים, ובמקום לעשות את הוויו הזה שכחתי, אני מראה להם את זה בתור שורות, אני אומר, איזה פגיע לך, אני יכול לצלח לראות את זה ככה. ברור, בוא, אני אראה לכם עוד שנייה כמה רחוק זה יכול להגיע, כי זו טבלה שיצרתי פה בשנייה, אני אראה לכם נכס אמיתי שלנו, של, של תכנים, אבל הלינק הזה, זה לינק שאני יכול לקחת אותו, יכול להטמיע אותו באתר, שוב, עדיף תמיד שבאתר הוא ייקח את זה ישירות מהארטייב, אבל מי שרוצה תוך, כאילו אפשר באייפריים פשוט להטמיע באתר את גלרת הנכסים, אתם רואים, אני לא צריך להיות בתוך הארטייב בשביל לראות את זה, אני יכול לחלוק את זה עם העולם. עכשיו, רק שתבינו כמה רחוק הדבר הזה יכול להגיע, יש לנו במסגרת הקורס שלנו ספריית ההעשרה, יש שם כמעט 50 הדרכות לסטודנטים שלנו. עכשיו, הדבר הזה, בסוף מאחורי כל דבר כזה יושבת הדרכה, הדרכה של שעה, שעה וחצי, על כל אחד מהנושאים, תראו איזה יפה זה, איזה מגרה זה, מדהים. להסתכל על זה. לעומת לתת איזה רשימה, איזה גוגל שיט עם שמות, כאילו כל דבר, יש פה אופי לדבר הזה, כבר רק להסתכל את, על הכל ביחד מייצר פה איזה אפקט. אז קחו את זה למקום של הדברים שלכם. תדעו שגם במבט במובייל זה נראה מצוין. כן, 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 גם במובייל זה נראה ממש מצוין. וזה לינק. שיפרו את זה לאחרונה גם דרך אגב. נכון, לגמרי. אז לקחנו, בנינו פה בעצם את הטבלה, רק שנייה. כן, ביי מותק. ויש לי את גלרת הנכסים שלי. עכשיו, עד פה זה סבבה, אבל בעצם אם אני מתעסק עם נדל"ן, אני רוצה לנהל את ההזדמנויות שלי, אוקיי? אז אני יכול ליצור טבלה נוספת פה, נקרא לה CRM, או שנקרא לה הזדמנויות, או מה שבא לי, ויש לי פה לדוגמה את השם של הבן אדם, את המייל שלו, וזה יכול להגיע מאיזה טופס לידים באתר שלי, זה יכול להיות מכל אחד המקורות שאני יכול לממשק פה בעצם, דרך אוטומציה, שיטת הטלפון, אני פה לא משתמש בעמודה מסוג טלפון, אני משתמש בסינגל טקסט, כי הפירמות של הטלפון עובד בעיקר טוב בארצות הברית, ואני יכול להוסיף פה, ופה זה נהיה מעניין, נכסים שבהם מתעניין. אוקיי? והעמודה הזאת היא תהיה מסוג של חיבור לרקורד אחר, אוקיי? לנכסים שלי, ואנחנו תכף נראה איך אפשר לעשות את הדברים עוד יותר מעניינים. אוקיי? אבל מה זה בעצם אומר? כשנכנס לי ליד חדש, לדוגמה טוליק שלנו, המייל שלו, הטלפון, אני יכול לבחור פה, בגלל שקישרתי את זה לטבלת הנכסים, אני יכול ממש לבחור פה את הנכסים שבהם הוא מתעניין. אוקיי? עכשיו, מן הסתם, ככל שאני אלך ואני אוסיף פה נכסים פה בטבלת הנכסים, אני אלך פה ואני אוסיף עוד ועוד ועוד שורות, אני לא צריך לעשות כלום כדי שזה יופיע לי פה גם ב-CRM. שתי הטבלות האלה הן בעצם מקושרות. אוקיי? ואז אני יכול להגיד שהוא מעוניין בדירה הזאת, אולי גם בנכס הזה, אני אפשרתי בעצם לחבר יותר מנכס אחד לטבלה הזאת, ומה שיפה זה שעכשיו בעצם כל הפרטים על הנכסים, אני יכול להגיע אליהם פה בלחיצת כפתור, ממש הוא מראה לי את כל הפרטים על הנכס, תוך כדי שאני מדבר על, עם הלקוח, וגם בעמודת הנכסים אוטומטית הוא הוסיף לנו גם קישוריות לעמודת ה-CRM. זאת אומרת, אני יכול לבוא וממש, במקום שיהיה לי איזה רשימת נכסים במקום אחד, אוקיי? ובאיזה גוגל שיט אחד, ואת הלקוחות שלי בגוגל שיט אחר, או שני הדפים, והם לא מקושרים אליהם, העוצמה של הדאטאבייס, פה בא לידי ביטוי, העוצמה של הדאטאבייס, זה יכול להיות לייצר את הקישוריות הזאת.
אוקיי? עכשיו, הבאת לי עוד רעיון. מה זה? הבאת לי עוד רעיון עכשיו. בואו, אני רוצה 10% מכל רעיון שעולה פה. אבל זה בדיוק הסיפור הזה, וזה עוד לפני שלא הגענו בכלל לדבר על תהליכי אוטומציה שיכול עכשיו לעשות עם הדבר הזה, ולשלוח לו עכשיו פרטים על כל אחד מהנכסים שהוא מתעניין בהם. לסנן, אני יכול להגיד לו פה, בואו נמחק רגע את הנכסים. אתם רואים שאם אני עכשיו מוחק את הנכסים, אז לדוגמה, יש לי כל שלושת הנכסים, אבל אני יכול להגיד, לדוגמה, נגיד ניקח את אחד הנכסים ששמריהו לוין, ונגיד שהוא כבר הוזכר. אני לא רוצה שהוא יראה לי את הנכסים שהוזכרו, אוקיי? אני יכול ליצור פה view חדש, שאני תכף תראו איך אני משתמש פה, נכסים שעדיין על המדף. אוקיי? מה זה נכסים שעדיין על המדף? זו אותה טבלה, כשאני שם פילטר, אני שם חוקים, שאומרים בעצם, תראה לי רק את אלה שהסטטוס שלהם הוא לא הוזכר, והסטטוס שלהם הוא לא נמכר. כדי לוודא שאני לא מוכר את אותו נכס פעמיים, יש אנשים בשוק שעשו את זה, אוקיי? אתם רואים שהוא צמצם לי את הנכסים, ופה ב-CRM, אני אגיד לו עכשיו, בנכסים שבהם מתעניין, תציג לי רק את אלה שהם מתוך נכסים שעדיין על המדף, אז תראו שאני לא יכול עכשיו בכלל לצרף פה את הנכס השלישי שהוא כבר בסטטוס שנמכר או הוזכר. אתם מבינים את החשיבות של זה, את הפשטות של זה? אני אצור שנייה את השיתוף מסך, כדי שנוכל אולי לראות משהו, אבל אתם מבינים את החשיבות של זה ואת הפשטות ואת הסדר שזה עושה? בכלל בניהול לא נגענו באוטומציות, לא נגענו בכלום. כבר פה יש לי מכונה שאני יכול מאוד מאוד בקלות להתנהל בתוכה. ונתנו דוגמה, ראיתם, אני לא מעולם אותה נדלן ובניתי את הדבר הזה בחמש דקות, כבסיס להתחלה, כבסיס מעולה, התחיל לארגן את כל הלידים שלי, את כל ההתנהלות שלי, את כל הדברים. מדהים. שמע, אני בטוח שחלק ראו את זה, וואו, זה יכול להתאים לי לפה או לשם, זה יכול לחסוך לי בעצם במקום לשים את זה באתר ולבנות את זה באתר, פשוט לשים את הוויו הזה באתר, ומה שיפה שהוא בעצם, כשאנחנו בנינו אתר לנכסים דיגיטליים, אז אתמול לא הייתי מרוצה מהוויו של הנכסים דיגיטליים או הפילטור, מה שאני חושב עכשיו זה בעצם לשים במקום הוויו הזה, במקום הפילטור, פשוט לשים עם התמונות, של להציג את זה מתוך הטאבל עם התמונות, ואז אנחנו גם לא נצטרך כל פעם להתקן באתר או דברים כאלה, פשוט זה מתעדכן אוטומטית, לשים view מוגבל, שבעצם רואים רק את השם של הנכס, את התיאור שלו ואת התמונה. בוא, אם אני כבר חוב בלייב, אני אנצל את ההזדמנות, איך אני יכול לעשות, שאני אמצא גם שמעיין ייצור איתי קשר, או צורך העניין, נגיד יש לך את לך יש את ההדרכות, אתה רוצה שיקנו מתוך הטאבל, זה אפשרי? בואו אני אראה לכם עוד מעט התהליך השלם של ההדרכות שאנחנו עושים, אין שם אלמנט של רכישה, אבל אני יכול להראות לכם שוב אם יהיה זמן, איך אנחנו מנהלים קורסים וסדנאות בעזרת Airtable. כי כל מי שמנהל קורסים וסדנאות, בטח כאלה שחוזרים שוב ושוב, כל שבוע, כל חודש, כל רבעון, כל whatever, יודע שההתעסקות סביב זה היא לפעמים על גבול המתישה. אז אם פה, אני... יש פה כאלו בקהל, מי רוצה לראות? בואו נראה שיש לזה רק דרישה. מעולה. סתם, אני רוצה תגובות, כי זה עושה יותר ויראליות בלייב. יש לזה דרישה, אנחנו נמצאים אותך. אני מכיר אותך. סתם שתגובות. כן, כן, זהו, אני שותק. לא, משהו שרציתי להראות, כי באמת, גם לך וגם למי שרוצה, אמר פה, וואי, אני יכול לקחת view ולעשות לה embedding אצלי, אז אם לקחנו את הנכסים שלי ואת הנכסים שעדיין הלכנו לגלריה. לא רואים את המסך עדיין. לא רואים עדיין? אוקיי, עכשיו אני אעלה אותו, כן. אוקיי, אז יש לי פה את הגלריה שלי, אני יכול שאני לוחץ על share view, יש לי גם embed this view on your site, הוא פשוט מייצר לי קוד, iframe. אז למי שאמר, רגע, איך אני לוקח את הדבר הזה ועושה לו embedding? ככה. ככה יש לכם בעצם באתר שלכם את כל הקורסים, סדנאות, נכסים, חתולים, כל מה שאתם מוכרים מסונכן מול ה-Airtable שלכם. כמובן שמי שלא רוצה שיהיה לזה את הסביבה של ה-Airtable בכל, יכול לעשות גם... בעצם להטמיע את זה באתר שלו, כאילו לקחת מתכנת שיקח את כל הדאטה מהארטבל ויציג, זה משהו שהוא, הלקוחות שלנו עשו את זה וזה אחלה, זה לשלבים יותר בשלים, שאתה כבר יודע מה אתה רוצה להראות. אבל מי שרוצה תוך שתי דקות שיהיה לו באתר את כל הגלרת המוצרים שלו, הנכסים, הקורסים, ה-whatever, קחו את הקוד אימבד הזה, תטמיעו אותו ב-iframe באתר שלכם,
וזהו. יש סיכוי שאתה מראה לכוח שעשה את זה? כאילו שפחות אתה רוצה להראות לכוח? אני פחות מעדיף גם את הלקוחות שלנו, אנחנו מעודדים כן בשלב מסוים לקחת ולעשות אינטגרציה, כלומר להציג איזה נייטיב באתר שלהם ולקחת אני, משם. אני מתכוון לנייטיב הכוונה, איך זה נראה כאילו בנייטיב. זה כבר בהתמעה באתר, אם נלך לאתר של פיזיו גרופ לדוגמה, המדהימים, חברה מדהימה בתחום של מטפלים פיזיותרפיסטים, כשאתה הולך פה לטבלת פיזיותרפיסטים, צריך לעשות פה חיפושים לפי כל מיני דברים, כל הכרטיסים שאתם רואים פה, הכל נשתה מ-Airtable. הכל, זאת אומרת, כל הדאט, וב-Airtable מה שקורה עם הדאט הזה הוא פסיכי, הוא פסיכופתי, כי הם עושים, בעצם מגישים תהליך הבקשה שלהם להתקבל להיות פיזיותרפיסטים דרך טופס של Airtable, הם מאושרים כפיזיותרפיסטים ב-Airtable, כל הביקורות שלהם מופיעות שם ויכולות להופיע פה באתר, כל הריוויו, הסקור והכל מופיע שם, כל, בתהליך המחירה, חמודים. בתהליך המחירה, הדאטה נשתה מה-Airtable אל תוך תהליך המחירה, כלומר, Airtable הוא ממש הלב של כל הדאטה בארגון. אני צריך את זה, זה מה שאני צריך ליחסים דיגיטליים בדיוק. סבבה, מעולה. זה מולך דרך אגב כל הדברים, כאילו מול הצוות שלך דברים כאלה אפשר לעשות? לא, אנחנו לא עוסקים בבניית אתרים בכלל. מי שבונה אתרים ויודע לעשות את זה. כן, כן, זה נטו באתר, אנחנו בנינו את כל האקוסיסטם הטכני, אחר כך מי שבנה, זה אתר מדהים. יש המון חוכמה מאחורי, מתחת למכסה מנוע, אבל כל הדאטה שאתם רואים פה נקרא מ-Airtable. אני חושב שאם אני אכנס, אני אראה כל מיני, הנה 17 שנות ניסיון, אנשים שרגילים להדכן מידע באתר כל הזמן באופן שוטף, כאילו להיכנס ולשנות, זה לא קיים. כל הדבר הזה, הכל מגיע מ-Airtable, כל הקטגוריות, הכל. אז זה, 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 זה תהליך שהוא בעצם בא ומביא את כל הדאטה בצורה, שיושב בצורה נורא נורא יפה. אז זה דוגמה. אם רוצים לראות תהליך, בעצם אז דיברנו על ה-views, על זה שאני יכול לקחת את הדאטה שלי ולהציג אותו בכל מיני צורות, אוקיי? אמרנו טוליק, הנכסים שבהם הוא מתעניין, אני יכול גם להציג פה בעצם נתונים מתוך הנתונים המקושרים, אז לדוגמה, נכסים שבהם הוא מתעניין, אני אלך ואני אצור פה לוקאפ, מה שנקרא, בעצם תביא לי נתון מהטבלה שזה מתייחס אליה, והוא אומר לי, בנכסים שבהם הוא מתעניין, אני רוצה להביא לדוגמה את מספר החדרים. אוקיי? ואז, אתם רואים שהוא שם לי פה 5 בצורה אוטומטית, מתוך הנכסים שבהם הוא מתעניין, אם אני אשים פה עוד נכס, אז הוא מציג לי כמה ערכים, זאת אומרת, איש מחירות או מי שעובד מעל ה-Airtable ורוצה לראות כל הדאטה במקום אחד, אני יכול ממש לעשות קישורים בין טבלאות. וזה הקטע של הדאטאבייסים, בלי להיכנס למשהו יותר מדי טכני-טכנולוגי, כל מה שקשור לחיבור בין טבלאות, קישוריות, דאטאבייס רלציוני זה נקרא, שאני יכול לייצר מערכות, בעצם הקשרים בין טבלאות. ואז אני יכול לעשות פה ממש, לסנן גם פה, לדוגמה, תביא לי בפילטר, תביא לי את כל הלידים לנכסים שהם 5 חדרים ומעלה. אוקיי? אני אומר לו, תביא לי את כל העסקאות שבעצם מספר החדרים, בגלל שזה מספר, אז הוא יודע לעשות לי נתונים של מספרים, גדול שווה ל-5. אז הוא מציג לי את אותו דבר, אני הייתי שם פה 6, הוא לא מציג לי כלום, עד שהיה לי כאילו הזדמנות כזאת. זאת אומרת, היכולת שלנו לפרק את הדאטה ולהציג אותו היא מאוד מאוד גבוהה. אם אתם רוצים לראות דוגמה, יש זמן לדוגמאות, הייתי פעם לדבר על עוד דברים? אתה שואל אותי, יש לנו זמן כשעה, כי אחרי זה הקשב יורד, אז מולה? יש לנו 21 דקות. אז מי שרוצה לדוגמה לראות איך הדבר הזה יכול להיות בעולמות אחרים, אני אשתף אתכם להגיד, בתהליך שיווקי שלי, כי לי היום יש וובינר בעצם שהוא מתקיים שבוע הבא ושבוע אחר כך, וכל הניהול של, וכל הניהול של הרישום והכל, בסוף אני מביא את כל ה... נרשמים ל-Airtable. עכשיו, אני הולך, אם אני מביא את כל הדברים ל-Airtable, אני הולך לדוגמה על... בוא לפני שאתה ממשיך לזה, נענה קצת על שאלות, אוקיי? בטח, בשמחה. אז תראה את זה, אני שנייה שם אותנו על המסך. יש פה שאלה טובה, שהיא קשורה מאוד למפרסמים. אפשר ב-Airtable לראות כמה אנשים נכנסו להדרכה, לשים שם פיקסל של פייסבוק ודברים כאלו? להביאו בעצם. נגיד נכנסו לך אנשים בעצם, זה כמו לאתר הרי, נכנסו לביו, אתה יכול לשים שם פיקסל של פייסבוק בעצם שיכול אחרי זה לעשות להם ריטרגטינג? הבנתי את השאלה.
לא, אי אפשר, אבל אפשר לעשות איזה אמבדינג בעמוד, באתר שלך או בדף נחיתה, במערכת דפי נחיתה שאתה עובד איתה, ושם נשים את הפיקסל. נכון. אוקיי, אחלה הדרכה, תודה. AirTable Integrum התוצאה. iFrame מספיק לשים פעם אחת, אז אני יכול לנחש שכן. בטח. זה אוטומטי מסתכרן, זה כל הקטע של הדבר הזה. נכון. אפשר להעלות דוגמה לכרטיס לקוח, ניהול משימות מול לקוח, דוחות על פעילות עבר, הפעילות שעשיתי מעל. אתה רואה את זה? תסתכל השאלה, יהיה למסך השאלה. רגע, צריך לראות אותה. אפשר לראות דוגמה לכרטיס לקוח, ניהול משימות מול לקוח, דוחות על פעילות עבר, פעילות שעשיתי מול לקוח. ברק, מה שלומך? אתה מדבר על לבנות בעצם, הנה, בוא נציג את זה בהקשר של זה ברק, אוקיי? נגיד שיש לי, אתם רואים את המסך שלי, נכון? לא, אוקיי, עכשיו. אוקיי, ברק בעצם בא ואומר איך אני יכול לראות דוח משימות או דברים כאלה. אז אני יכול לדוגמה לייצר פה באותה טבלה, נגיד יש לי במקום אחד הנכסים שלי, במקום שני את ההזדמנויות, במקום שלישי את המשימות, אוקיי? ליצור טבלה שנקראת משימות לביצוע, נגיד פה לדוגמה מזהה, ונשים לו איזה אוטו נאמבר כזה, מספר שמתעדכן אוטומטית, לקוח, עכשיו פה בלקוח אני אקשר אותו ללקוחות, אני אקשר אותו לטבלת ה-CRM, אוקיי? נגיד שפה אני לא מרשה יותר מאחד כי משימה היא תמיד ללקוח אחד, אני יכול להגיד תיאור המשימה, אני אשים פה long text, אוקיי? טבלת טקסט ארוכה יותר, אני אשים פה האם בוצע, ופה אני אשים לא כן לא, אלא אני אשים צ'קבוקס, זה מה שהתכוונת קודם, יכול לשים פה ממש צ'קבוקסים ו... אוקיי, הוא לא רוצה לתת לי, אבל אני יכול לשים פה את האם בוצע, ותאריך, עמודה מסוג דייט, שהיא תאריך ביצוע. עכשיו, לא אהבתם את הסדר, לא מתלחם ביניכם הסדר, אין שום בעיה, אפשר להזיז את הכל, זה לא כזה משנה. אבל פה לדוגמה, ברק, אני יכול לשים ללקוח היחיד שלנו היום, טוליק, אוקיי? תיאור המשימה, לעלות לייב. אני יכול, שיהיה לי פה ברק, אתה מבין שאני יכול גם לעשות פה טבלה של אנשי הצוות שלי, ולשייך את המשימה הזאת לאיש צוות, אוקיי? והאם בוצע תאריך לביצוע זה היום, ובהתחלה האם בוצע הוא לא, ועכשיו הוא בוצע, אני יכול ליצור לי פה view, שבעצם נקרא משימות פתוחות, אוקיי, ולהגיד לו, תציג לי רק את השורה שהאם בוצע הוא ריק. אוקיי, ואז ברגע שאני אעלה ללייב עם טוליק ואני אסמן שעשיתי, זה ירד לי מהרשימה. אז נראה לי שזה עונה על מה ששאלת ברק, על הניהול משימות. שוב, תחשוב שיש לי פה טבלה נוספת של אנשי צוות, של הצוות שלי, ואני יכול ממש לשייך פה מי אחראי. עוד דבר יפה שאפשר לעשות, שאני יכול להראות את זה פה בנכסים, ואני אראה לכם את זה גם אולי בטבלה שלנו שיותר השיווקית, אני יכול לקחת בעצם את הנכסים, לדוגמה, לעשות מה שנקרא גרופינג, שאני מציג את המידע, לעשות גרופ לפי, לדוגמה, מצב הנכס. אוקיי? בעצם הוא מאחד אותם, יהיה לי פה כמה נכסים שהם כמו חדש וציג את כולם ביחד, אני יכול לעשות לו גרופינג בכלל לפי מספר חדרים. אוקיי? ממש לאגד את המידע שלי, וגם זה view שאני יכול אחר כך לשלוח ללקוחות. או שאני יכול לייצר view שאומר, תראה לי רק את החדרים, את הנכסים שהם בין 3 ל-5 חדרים. אל תראה לי את השני חדרים, אתם מבינים? כל היכולת המשחק היא נטו אצלכם. זה מה שיפה פה. אז זה על מה שברק שאל. אני אסביר רגע, אני אראה רגע. אלא אם כן יש עוד משהו בשאלות. אני כאילו משום מה בפייסבוק רואה רק איזה 3-4 שאלות אחרונות, אז אני מניח שאתה רואה את הכל. לא, אין משהו נוסף. דרך אגב, העניין הזה של הלקוח, אם עשית את המשימה או לא עשית את המשימה, אנחנו מנהלים שם לקוחות. אז כדי לא למחוק לקוחות לא פעילים, אנחנו עושים לקוח פעיל או לא פעיל. ואז פשוט אומרים שזה יראה רק את הפעילים, ואז בעצם אין לכם בלגן ואתם לא צריכים למחוק. ואז אם לקוח חוזר, שזה קורה מדי פעם, פשוט מחזירים אותו חזרה מה הם מביא. נכון. שזה מאוד נוח. או, עכשיו יש שאלות, יש שאלות? על המסך.
אוקיי, ברק שואל, נניח שסימנתי ללקוח סטטוס נמכר אחרי שהוא קנה משהו, המערכת שומרת את הנתון מתי סימנתי ואפשר לשלוף את זה, למשל את כל המחירות, לקוחות שסימנתי להם נמכר ביום מסוים, כן, אנחנו יכולים לעשות, פה בעצם עמודה של תאריך המחירה, לדוגמה, יש לנו פה סטטוס, או נעשה את זה בנכסים, סתם כי יש לי שם עמודה כבר של סטטוס, נחזר את נורית הגרופינג, ואני יכול להוסיף פה modified, last modified time, מתי זה שונה, לקרוא לזה תאריך המחירה, ולהגיד לו שבעצם שדה הסטטוס משתנה, תעדכן לי פה את השדה הזה, אוקיי? וכששדה הסטטוס משתנה, אז תעדכן לי פה את התאריך, אתם רואים שאם אני אשנה כל נתון אחר, כמו אשנה את זה לשישה חדרים, אז הדבר הזה לא ישתנה, ואם אני לעומת זאת אשנה את הסטטוס עכשיו לנמכר, אז זה כן ישתנה. אוקיי? אז ככה אפשר לשמור כל מיני תיעודים על דברים, כמובן, שוב, אנחנו לא נגענו אפילו בעולם הזה של, של, של אוטומציות, ושל אוטומציות חיצוניות, והעובדה שאני יכול גם באוטומציות הפנימיות של Airtable, לבוא ולהגיד, אם משהו השתנה בטבלה, או אם שורה חדשה נוצרה, אוקיי? אז תיצור משימה. אני יכול לצור פה ב-CRM, אם בעצם נוצרה, בואו נעשה את זה אפילו עכשיו, בעצם ברגע שנוצרת שורה חדשה, נוצר תהליך אוטומציה שנכנס ליד חדש, תיצור משימה להתקשר אליה. אוקיי? אני בוחר פה טריגר, כבר הגענו טיפה לדברים מתקדמים, אז אני אעשה את זה ממש קצר, תדעו שלא הגענו אפילו ל-10% מהדברים לא מתקדמים, כי אני מכיר עוד המון דברים, פשוט אין לזה זמן, כי זה עכשיו. באמת שאין לזה זמן. אבל כשנוצרת שורה חדשה, when record created, זה מנגנון אוטומציות הפנימיות של Airtable, הוא חדש, הוא עלה לאוויר פעם ראשונה לפני משהו כמו, אני חושב, 4 חודשים, משהו כזה, הוא שופר עוד יותר ונוספו לו יכולות מתקדמות ממש לאחרונה. אנחנו בנינו עם זה ללקוחות שלנו בחול, תהליך מטורף, ממש, כאילו זו חברה שהיא עוסקת בתחום של טיסות פנים בארצות הברית, ובנינו להם תהליך מטורף שמאפשר להם לרוץ על הדאטאבייס בצורה אוטומטית בכלל מה-CRM, למשוך את כל הטיסות שונות לאיזה פרופיל מסוים, להחזיר את זה ל-CRM, הדבר הזה יכול להיות חיסכון או הגדלת רווחיות של עשרות אלפי דולרים בחודש, ואני לא מגזים, אוקיי? כי בסוף עבודה חכמה עם דאטה וחברות שיש הרבה פעילות, יכולה להוביל לחיסכון מטורף, וזה תהליך אוטומציה שלהם שבנינו אותו ב-CRM שלהם, זה פייפדרייב, הדאטאבייס של הנתונים בעצם זה Airtable, וזה התמנו אצלם, זה לא היה קיים בחברה לפני זה, בנינו אוטומציה קטן ביניהם, ובנינו אוטומציה בתוך Airtable, שיודעת לרוץ לטבלות ולמשוך לפי איזה פרופיל מאוד מאוד מסוים, והכל, כאילו 98% מהדבר הזה מומש פה בתוך המנוע הפנימי, מנוע האוטומציות הפנימיות של Airtable, זה מטורף מה אפשר לעשות, אבל אם אני אומר בקטנה, לדוגמה שנוצרת שורה חדשה ב-CRM, אוקיי? הוא הולך בודק, הוא ימשוך את השורה לדעתי של טוליק שלנו, אז אני יכול להוסיף פה בעצם אקשן של או תשלח אימייל כלשהו, דרך ג'ימייל או דרך המייל הפנימי, או תיצור משהו בקלנדר, תראו כבר איזה אינטגרציות יש פה בילטין, לפני שנגענו אפילו בזאפיר ואינטגרומט. אני יכול להגיד לו לדוגמה, תיצור שורה במקום אחר בטבלת המשימות, אוקיי? הלקוח בעצם הוא אותו לקוח. זאפיר בתוך Airtable. ממש, ממש ממש. זה ממש הרקורד שנוצר של הלקוח, ונגיד פה תיאור המשימה, אני אכתוב להתקשר לפני שמתקרר, קרר, שמתקרר, ותאריך לביצוע, אני לא יודע איך להכניס פה נגיד עמודה של תאריך, אבל אפשר לחקור את זה, ממש להכניס אותו כאילו תאריך של היום אחר הדברים כאלה. מה שזה יעשה, ברגע שנדליק את האוטומציה הזאת, אז עכשיו הוא אמור על כל שורה חדשה שנוצרת פה, אוקיי, שמחלטו שורה זה גם עמודה אחת, אני יכול להגיד לו גם רק שורה מלאה, רק שורה שיש לי את השם ואת המייל והטלפון והכל, הוא אמור ליצור לי פה, הדלקתי את האוטומציה? כן.
אם משהו לא רץ לי, אני יכול לבדוק תמיד למה, אבל אולי, לא יודע למה הוא לא הריץ את זה, כי כן הדלקנו את זה, ניקח את הדבר הזה, נשכפל אותו, הנה, יצא לנו פה, להתקשר לפני שמתקרר, לא יודע למה הוא לא יצא לזה בשורה שיצרתי שם, אולי הוא צריך שורה מלאה, אבל, או שהוא פשוט יצר שני, מוזר, את דודו ואירטייבל הנצח הוא לא אוהב, אבל ראיתם שיצרנו את השורה של טוליק שלנו, הנה דודו ואירטייבל הנצח, התקשר לפני שמקרה, הוא יוצר פה את המשימות, וככה אני דואג שדברים בעצם לא ייפלו בין הכיסאות, אוקיי? Okay? החלטתי שזה ה-CRM שלי, החלטתי מה שאנחנו תמיד מטמיעים לצוותי מחירות בפייפדרייב, שזה הכלי מחירתי שלנו, תמיד אם נוצרת הזדמנות חדשה, דיל חדש, עסקה חדשה, אז תמיד נוצרת איזה משימה לחזור, שלא יפול בין הכיסאות. אפשר לעשות את זה גם פה, וכמו שראיתם, אפשר גם אימיילים לשלוח, לחבר את זה לג'ימייל, לחבר את זה להרבה הרבה הרבה דברים. אז זה קצת על המנוע האוטומציות הפנימי של Airtable, הוא סופר חדש, ועוד דבר מאוד מהותי שAirtable עושה, בעצם הפכו את הדבר הזה מכלי לפלטפורמה. זאת אומרת, הם מאפשרים לאנשים לפתח אפליקציות מעל Airtable, ואנחנו שוכחים אולי היום ב-2020, שכשהאייפון יצא, אז לא הייתה פלטפורמה פיתוח לאייפון, רק אפל יצרה בעצם אפליקציות לאייפון, ואחד המהלכים המבריקים שהם עשו, זה בעצם לייצר את הפלטפורמה, לאפשר לכל אחד לפתח אפליקציות לאייפון, להפוך את זה בעצם למרקט פלייס, וזה אומר ש... מאות אלפי אפליקציות יצאו, כל זב חותם יכול לפתח אפליקציה, ואז בעצם הופכים משהו, כאילו במקום עכשיו שהחברה, שאיירטייבל תצטרך לפתח את כל התוספים האפשריים אי פעם, היא מאפשרת לאנשים לפתח, לשים את זה במרקט פלייס שלהם ולהשתמש, וזה מדהים, ואם דיברנו על הערך הגבוה, בשווי הגבוה של החברה, זה אחת הסיבות, כי בעצם הם מרקט פלייס לאנשים שהם לא מתכנתים ליצור תהליכי אוטומציה וליצור בעצם תהליכים עסקיים. בעצם כל העולם הזה של ה-no code והאוטומציות, סופר סופר מתפתח עכשיו, ו-Airtable הופכים להיות שחקן יותר ויותר משמעותי פה, גוגל אגב גם הקימו תחרות להם, נקרא Tables, נראה מאוד מאוד דומה ל-Airtable, כן כן, ממש, זה עדיין בבטא בארצות הברית בלבד, אבל זה באמת, זה ממש עובד על אותו עקרון, פלטפורמה וטבלאות, ויכולת גם לכתוב פה קוד, ואת כל מיני תהליכי אוטומציה פה שם, יש לזה את הכוח העצום והפסיכי של גוגל מן הסתם, שיכולים להקיע לכל מקום בשתי שניות, ויהיה נורא מעניין, יהיה נורא נורא מעניין, כי ברמת הגימור וברמת היכולות של Airtable זה באמת כלי מוביל, ברור שגוגל ישפחו איזה ערימות של כסף והתפתחו נורא נורא מהר, מאוד מעניין אם יגיעו לכלי ברמת הבשלות של Airtable, או שאולי הם יפנו לארגונים גדולים, נורא מעניין, הספייס הזה, כל מה שקורה היום בעולם הזה של ה... של ה-no code והאוטומציות ו-Airtable, קוראים דברים נורא מעניינים. רציתי להראות לכם כל מיני דשבורדים שיווקיים שעושים עם זה, אבל... נראה לי שזהו, אנחנו... שעה, היה קשב בתואר של 50 דקות, לאט לאט מאבדים קשב. בואו נענה קצת על שאלות אחרונות, עושה עוד משהו להראות או שנענה קצת על שאלות? לא, א', הפסקתי את השיתוף מסך, נכון? כן, כן, בואו נענה קצת על שאלות כבר אחרונות, כי זהו, מעל שעה זה כבר אנשים... קשה, אני רק מכיר את זה. מעולה, אני רק אשים פה, ותגיד לי אם רואים את זה אחר כך בצ'אט גם בפייסבוק, מי שככה הצלחנו לגרות לו את העניין על כל התחום של האוטומציה, ובכלל על כל מרחב אפשרויות המטורף הזה, יש לי וובינר הזה בשבוע הבא, שממש מדבר על איך לא לפספס את התחום הזה. אז אנחנו גם נשלח את זה לקבוצת וואטסאפ, יש שם איזה 100 איש, אנחנו נשלח את זה עוד שם לקבוצת וואטסאפ, אתה יכול לשלוח להם עכשיו אם אתה רוצה כבר. זהו, שלחתי פה עכשיו את הלינק, אני אשלח לך אותו ב... פה פחות רואים, אני אשים את זה אחרי זה בראש של, בראש של השידור, בפוסט. מעולה. אשלח את זה לחברים בוואטסאפ. כאילו זהו, סיימנו עם קבוצת וואטסאפ, אנחנו לא ממשיכים שם לדבר או משהו כזה, זה רק לצורך עלייק, שלא תפחדו וזה, אנחנו נסגור אותו. אין אכילת ראשים. בדיוק. שמע, קודם כל היה מעניין, ואפילו לא נכנסנו לזה שיש להם, כמו גוגל פורמס, שבעצם אתה יכול במקום להשתמש בגוגל פורמס, ישר לשני מאוד אוהב את זה אישית. אני חייב להגיד משהו קטן שזה חשוב. Airtable יש להם קטע מוזר בקטע של גבייה, הם עושים סוג של עונה קטנה כזאת שלא שמים לב. ברגע שאתה שם אשראי ואתה משתף עם מישהו את ה-workspace, בעצם אתה על כל יוזר... לא view, לא view, אלא מוסיף עוד שותף ל-workspace. אתה משלם על כל יוזר כסף, זה לא כזה ברור, אני לא יודע אם אתה שמת לב לזה,
בוא נגיד, אני שאני מכיר את התוכנה, כמה פתאום הגיע לי חשבון של 200 דולר בחודש? גם לי. גם לך, אוקיי. אבל אני להגנתם יאמר שכתבתי להם, הסברתי להם מה היה, והם זיכו אותי על כל הסכום, אמרו נו פרובלם, הורדתי את כל ה... גם אותי זיכו, זה סוג של מצליח, אני חושב, נכון. כי אם לך קרה ולי קרה, זה קורה בטח למאות ואלפים. מגברי. שלא שמים לב, אז ככה מרוויחים גם כסף לפעמים, אבל ישר המזכים, הם לא מתווכחים איתך, כי, נכון. כי הם יודעים שזה סוג של משהו פחות מובן. יש עוד משהו ב-Airtable שדרך אגב ככה עכשיו הרווחתי בעצם בלייב הזה בערך 200-300 דולר, שזה נחמד, זה מאמן לי Airtable שנה קדימה, שבעצם כל מי שנרשם דרככם, גם אם הוא לא בתשלום, זה 10 דולר, שזה סבבה, אני אמין שמתי משתמש בזה לממן את הצרכים של Airtable אצלך. לגמרי. שזה לגיטימי לגמרי, שזה מגניב. זה תוכנית אפילו מאוד חכמה, כי בעצם אנשים ככה מפרסמים את הטבל בחינם, ואתה גם לא צריך לדחוף את זה יותר מדי, כי זה כאילו בחינם. נכון. מה עוד מעניין אנחנו עושים שהייתי רוצה להגיד? טוב, בוא תגיד לי אם יש משהו עוד מעניין שאתה תצא להגיד כאן שאני אסיים. תחשבו, אחד הדברים שהרבה פעמים אנחנו צריכים בתוך איזה תהליך שיווקי או תהליך מחירתי, זה את העיניים, זה לראות, להבין איך אנחנו מסתכלים על הנתונים, ולהסתכל עליהם בצורה טובה. אז כולנו, אם אנחנו עושים תהליך שיווק, אנחנו נגיד, צובעים את כל הלינקים שלנו עם איזה UTM כלשהו, UTM מגוגל, UTM מפה, UTM משם, וכשמביאים את הנתונים האלה בעצם, הרבה פעמים זה או לא הולך לשום מקום ה-UTM, זה הולך לאנליטיקס, אבל לא הולך למקום שאתם יכולים להסתכל ברמת הבן אדם הפרטני, אבל או שזה הולך למערכת הדיבור, לאיזה שדה ואף אחד לא מסתכל שם. אחד הדברים שאנחנו עושים, רציתי להראות לכם בעצם דשבורד של הוובינר שאני עושה, ששם ממש אני יכול לראות ברמת המקור הליד, איך אנשים הגיעו והכל מקושר לבן אדם, אז אני יכול גם לראות איזה מקורות הביאו לי את הכי הרבה הרשמות, איזה מקורות הביאו לי גם לרשמים לוובינר וגם את הנוכחים, ואם אני מחבר את זה אחר כך לתהליך המחירה ב-CRM, אני בכלל יכול לדעת גם מאיזה מקור פרסום של הוובינר הגיעו המחירות. עכשיו, אם מביאים את כל הדאטה הזה ל-Airtable ופשוט מסדרים אותו בעמודות, אחר כך להתחיל לחתוך אותו ולהציג אותו בצורה כזאת או בצורה אחרת, זה מאוד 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 קל. ואני חושב שזה אחד הדברים שככה לסיכום, תיקחו מפה שבאמת תביאו את הדאטה, אחר כך תשברו את הראש מה לעשות איתו. כי אתם יכולים לבוא ולשים את כל העמודות, ואז להגיד, וואו, יש פה 34 עמודות, איך אני אתמקד בליד, אתם יוצרים view שמקום 34 עמודות, רואים רק את החמש הכי חשובות. אוקיי? לא הראינו איך מורידים עמודות בוויוז, אבל זה נורא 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 פשוט. אז פשוט תביאו את הדאטה שאתם צריכים לניהול שלכם, אחר כך תשברו את הראש מה אני, איך אני עושה בזה שימוש. יפה. טוב, איך היה הלייב? לי היה ממש כיף. לא שאת אותי או את החבר'ה? ככה הייתי. אני מאוד נהנת. בתור המרואיין. אני מאוד נהנת, אני יכול לדבר על הרטי בשעות. האמת זה כלי מדהים, אני למדתי כמה דברים קטנים, זה היה ברמת המתחילים ההדרכה הזאת, אז אני נורא התחברתי לדברים, אני אמין שאם היינו נכנסים כבר לאוטומציות ודברים מסובכים שמערבים אינטגרומט וכל הדברים האלו, אז מי שהתאכזב שזה לא ברמה יותר גבוהה אמרה, אז זה אני יודע, אז בסדר, אי אפשר לקלוע על המטרה הייתה בעצם לקלוע על אנשים שלא מכירים את Airtable בכלל. גם שמנו תגובה להדרכה הבאה של דודו, זה גם הנושא של Airtable, נכון? זה בנושא של אוטומציה, של אוטומציה, של מה קורה עכשיו בעולם העסקי בהקשר של אוטומציה? אז שלחתי גם הרשמה ל-Airtable, תירשמו דרך הלינק, כי בעצם אני פה מרוויח את השנה הקרובה ב-Airtable, שאני חייב להגיד אמיתי, אמרתי לעצמי, טוב, אני עכשיו מתחיל להשתמש בעוד עסק ב-Airtable, בעצם, דרך אגב משהו חשוב שעשיתי היום, אפשר להעביר Workspace, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אפשר להעביר את מה שבעצם דודו יראה שיש לו מלא כאלו כמו גוגל שיט, שזה בעצם תיקייה אחת גדולה, כל כזה וורקספייס, אפשר להביא אותו מחשבון לחשבון, ידעת את זה? את הוורקספייס, כן, בטח. ידעת, אחלה. כן. אז נגיד אני פתחתי באותו חשבון שני עסקים, ואז אמרתי, טוב, אני רוצה להפריד ביניהם, פתחתי חשבון נפרד, עשיתי כאילו שייר, הפכתי אותי לאובנר בחשבון אחר, והעברתי את הכל לחשבון אחר, אז אומנם מודולרי, זה מורה נוח. נכון. אתם יכולים בעצם לדבר עם חשבון אחד, אם העסקים מתפצלים משהו כזה, אתם יכולים להעביר את זה לחשבון אחר לגמרי. אני עשיתי את זה עם עסק שבעצם יעצתי לו, וככה חשבנו איך לבנות תהליך
תהליך של, של הסקורינג של הליד, בעצם מערכת של ליד סקורינג בתוך Airtable, מתוך כל מיני אירועים אופליין, וממש הצמדנו שם ניקוד, הייתי מראה לכם את זה, אבל זה קצת מידע פנימי שלהם, ממש ניקוד לכל אירוע שקורה, מה זה נותן, ואז הבסיס הדבר הזה בצורה אוטומטית, קודם מתעדכן הסקור של העסק, זה קטע מדליק בטירוף, ובניתי את זה ב-Airtable אצלי כשהיינו אצלם בחמש, את כל זה פשוט שיתפתי את זה איתם, וזהו, וזה נמצא אצלם עם האונרים, וזה נמצא, והדאטה הוא שלהם. איך יוצאים איתך קשר להטמעה של הטייבל? אתה רוצה פה להשאיר אימייל, טלפון, אני גם אשלח בקבוצה? אני אשאיר אימייל. אתה יכול גם בתגובות, אני אשים את זה למעלה, וגם אתה יכול לשלוח בוואטסאפ בקבוצה. הנה, שמתי את האימייל שלי, זה הכי טוב. ואני אשים פה, כן, ואת הלינק להדרכה שבוע בכבר שמת, נכון? כבר שמתי, כן, אתם יכולים להעתיק את האימייל מהמסך, פשוט הכי נוח. שמע? הגענו לשעה, היה מעולה, החלנו למשיך שעתיים, שלוש, ארבע, אבל שניהם יש לנו דברים לעשות חוץ מהדוחות, אני בלעד מה נשאר. אין ביי. תבדוק עכשיו, כי צריכה להתקשר להגיד לי, תבדוק. לא הגיע אישום מהבנק. לא הגיע אישום. עשו עוד מעבודה מהבית. טוב, חברים, המון המון תודה. כתבו שהיה פה אחלה הדרכה, היה מצוין. תודה רבה, טוליק ודוד, הערתם את עינינו. איך יוצרים קשר, הראינו את המשה דוד, אתה עושה וובינר שבועי במקרה, לא יודע מה שבועי, אבל שמנו לינק לוובינר, אני אשים אותו גם פה, שלחנו אותו גם בוואטסאפ, יותר מזה קשה לעשות. נכון. אם יש שאלות לאנשים, אני אמין שאתה תסתכל היום, תסתכל בפוסט, בטח יהיה אנשים שיבואו יותר מאוחר, כי חלק לא יכול להיות בבוקר, אז אני אשמח שגם תענים תרצה. תודה רבה. תודה לכם, תודה לך טוליק, וחבר'ה תהנו, ושיהיה אחלה יום. תודה.